היי בנות, אני רוצה לשתף אתכן בסדרה מהממת של לייט אלגן הציעו, זה נקרא בטר בלינג, וצבעים פשוט מהממים, אני אוריד על זה סרטון, כך שאתם תוכלו לראות את כל הקולקציה החדשה שהגיעה גם לחורף, אבל הם לא עשו מעולם צבעי בטר בבלינגים, בנצנצים, הם דחוסים, הם מדהימים כבר בשכבה ראשונה. אז אני רוצה לשתף אתכן, את יכולה להביא לי כבר את היד, אני רוצה לשתף אתכן, רק תסתכלו, מי שמקצועית מכירה את המגע, גם כשהיא רואה את היד שלי עושה את זה, תראו אני לוקחת, תסתכלו איזה צבע, אבל תראו איזה כיף למריחה. אפשר גם לקשט איתו, לעשות איתו קישוטים. הוא נמרח בקלות, כי זה הסדרה של הבאטר, והוא דחוס בצורה מדהימה, פשוט מדהימה. שכבה שנייה, עטימות, עטימות. עכשיו, אם אני רוצה טיפה לדלל, אני לוקחת מעט, ואני גם יכולה לשחק איתו, כי יש כל מיני סוגים של קישוטים במריחות גם. אז זאת שכבה ראשונה, אתם לא מבינות, אני אפילו לא מרגישה את הנצנצים, את הבלינגים במריחה, מרוב שהם דחוסים כל כך דק ומותאמים לג'ל. אז זאת הסדרה החדשה שנקראת בטר בלינג. Take a moment right here, feeling like it's out gear, driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere I swear, like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun, running, running. עזבו שהצבע מדהים, ותאמינו לי שהמצלמה לא באמת משקפת את הצבע. תראו איזה צבע יפה. והתימות היפה, כי יש צבעים שצריך לחזור עליהם 3 פעמים, אני מדברת על כל הבלינגים, או שלפעמים עושים צבע מתחת. נגיד יכולתי כאן לקחת צבע כחול, אני ממש לוקחת טיפות, יכולתי לקחת פה צבע כחול, ואז באמת אפילו בשכבה ראשונה זה היה מקבל את האטימות, אבל אני רציתי את כולו בבלינג הזה. יש לו השתקפות של כסוף מאוד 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 עדין, צבע פשוט מהמם. אז אני הולכת להשתמש בבלק טי, שזה צבע שחור מדהים של החברה, אבל אני הולכת לעשות אותו באפקט גרביון, כי אני הולכת להשתמש בזה בתור קישוט על הציפורן הזאת. אז אני לקחתי מעט צבע, ואני עושה פה את האפקט גרביון. אם לא יספיק, אני אקח עוד. אני כבר בסוף שלו. כמו שאתם יכולות לראות, החורף הזה כמו החורף הקודם, ולפניו אנחנו נשתמש הרבה בשחור בחורף, גוון שבהחלט שולט בחורף. גם פה, אבל פה יהיה כבר ציור, אבל פה אני אשתמש באפקט הזה גם. אתם תראו בסוף, אני בעצם מקשרת את הכל עם הצבעים, אבל בדברים אחרים. לקבל את האפקט הזה ממש לוקחים מעט, אני ממש מועכת את כל הצבע ומורחת אותו, כדי לקבל את האפקט הזה. שלא יהיה לי כאב, אבל גם שלא יהיה לי בעיר. מעט מהנצנצים הכחולים, מי שיכולה לראות, נמצאים פה. זהו, זה למכונה. כמודליסטי. בכנס. סוף סוף, חיכיתי לזה שתגיד את. הזמינת אותי לכנס כבר 3 שנים שלא הזמנת אותי לכנס. 3 שנים עברו? כן. יותר נראה לי.
שלוש שנים עברו? כן. אז כן. תגידי לה. אז יהיה נחמד אם תעזרי לי ותתרמי את ידייך למדע. למדע, לחברה. 66 לחידוש תרמילים. אין לי בעיה. גם בחצי חודש. לא, כאילו שהיה לך בעיה זה ממש היה משנה לנו. האמת שמדובר על יומיים. יומיים איפה? לא, אני עוד לא נותנת לך פרטים, רק שתדעי יומיים. אני חלק מהכנס, בלי פרטים. חלק מהצוות. איזה יופי. את חלק מהצוות. תקבלי מייל יום לפני, איפה להתייצב, ממש, צו ראשון אצל רחלי. את תדאגי, את תתפנקי. מתאים לי. בזמן לא הייתי בחופשה. זהו, את יכולה להכניס? אני לוקחת את הגוון הזה שהוא שחור, כמו שאתן יכולות לראות, עם קצת נצנצים דחוסים, כסופים, אבל הוא כל כך עדין, שזה מישהי שרוצה שחור מנצנץ, אבל שרואים ולא רואים. אתם בטח מכירות את זה. אני טובלת את המכחול, מוציאה ממנו, ונראה את הציפורן. בצבע הזה בתור קישוט. ואם אני אצטרך אני אחזק את הפס השחור לאחר מכן, כי אני רוצה שהוא יבלוט יותר. רוצה שהצבע יהיה יותר חזק, ואז אני אתחום שוב עם הפס השחור כדי שיקבל יותר גובה ועובי. עכשיו אני מניחה את הכחול פה ומעלה אותו כלפי מעלה, מורידה את השארית כי אני לא רוצה אותו על כל הציפורן, ומהקצה שלו אני מעלה. בצורה הזאת פה אני רוצה קצת שיהיה לי יותר. זה מה שכיף בבאטר קרים, שממש אפשר לשחק עם זה, ובכלל ג'ל כיפי, כי עד שזה לא מכניסה את היד למכונה את יכולה לשחק כמה שאת רוצה ועד שאת מרוצה, ואז את מכניסה ללד. עכשיו פה אני רוצה כמו האפקט גרביון, רק קצת. זהו, נכנס. ועכשיו אני מורחת טופ, לפני שאני מתחילה לצייר. אז לפני שאני מתחילה לצייר, אני טיפה מחספסת שיהיה לי משטח מחוספס לציור. ואם אתם שואלות אז בשביל מה שמתי טופ, כי אני לא מציירת על הג'ל עם צבעי אקריל, עדיף לי לשים את הטופ, לחספס ואז לצייר. אתם רואות גם לא הרבה.
במיוחד עם מה שאת לובשת. ראית איך זה הייתי? לא. לא תכננתי אפילו. לא תכננו, כן. לא תכננתי, פשוט ככה זה קנה. תראי, זה יפה, תראי. כל הכחול והג'ינס וזה. לגמרי. אתה מעלף, מעלף. באמת שמעלף.